כתבנו הצבאי נועם אמיר, ברגעים אלו ממש כוחותינו מחתרים את בית אביו של המחבל. כן, בשעה האחרונה כוחות גדולים מאוד נכנסים לעיר שכם לאחר שהגיע לשם מידע מודיעיני, וצריך לומר, אביו של המחבל כבר תושאל על ידי מערכת הביטחון, על ידי השבק, אבל הם מחתרים את ביתו בניסיון אולי למצוא אותו שם ולסגור את הפרשה הזאת עוד הלילה. רוב המאמצים נעשו בעיקר במישור המודיעיני, החקירה של בני המשפחה בצד של האמא לא העלתה דבר, בצד של האבא אולי העלתה איזשהו קצה של חוט. צריך להגיד, אנה, בדקות אלה עימותים קשים בשכם, פלסטינים רבים יוצאים מבתיהם לסייע, בעצם להניס את כוחות הביטחון כדי לסייע למחבל להימלט מאותה דירת מסתור שהוא מסתתר בה. אני יכול לדווח שלכוחותינו, ברוך השם, אין נפגעים, הפלסטינים מדווחים על 9 פצועים, מהומות, לילה מאוד דרמטי שם. כן, סלימן, מה אומרים הפלסטינים על התמונות האלה? טוב, יש עימותים, עימותים קשים ממש ממש בכניסה לבניין דירות שנמצא באחד השכונות בשכם, אחד השכונות הצפוניות שם, ולמעשה מדווחים שצהל סגר את כל הכבישים המובילים לבניין הזה, וצהל מנסה להדוף את גל האנשים שנמסה בעצם נשמע, מקשיב לקריאות של חמאס, כן. להגיע למקום גם של פתח, והאירוע ממש מתגלגל. בשעה הזו מדווחים על כ-10 נפגעים, יש פגיעת ראש עכשיו, אנחנו מקבלים פלסטיני שנפגע מאש חיה, כן. של צהל, מצבו קשה, האירוע, כן. מתגלגל. כן, ואימו של המחבל, עבד אל חכים אסי, המתגוררת בחיפה, קוראת היום לבנה להסגיר את עצמו, הנה דברים שאמרה. הולד מלכתיר משקל על עיני, ופג' אכתפה. الولد عنده طرق كتير غريبة يعني ما بعرف هو مريض نفسانيا هو ما له شيء اسلوبه معي كان شوي بقلق يعني من ناحيتي انا شخصي ما كنت مطمنة لانه صعب جدا انه ولد يغيب عنك 16 سنة ويجي يقول لك هو ابني اقل ما فيها اتأكد يعني كان حقي من ناحية قانونية اتأكد اذا ابني ولا لا